טוב, זה די מטומטם. לא מטומטם, דידה, זה כולה 4 דקות ביומיים, וגם יש לנו את כל מה שצריך. זה יהיה קשה, אבל חוויה. נחשוב עלייך. תגידי, יש פופקורן בבית? יואב צריך לבוא, אולי נראה איזה סרט. איזה יואב, אלמוג? כן. הספר? תזמון טוב יש לו. האם זו האפשרות היחידה שלנו? להיות מוקפים ביגון ועצב, או דווקא לאחוז בידך בשקט ולהישאב לתוך אהבתנו הרכה? מאמי! מה קורה, ניקה? בסדר. עדי, בואי שנייה. מה, למה? בואי, אני צריכה אותך, בואי. לאן? למסדרון, בואי. מה? אני שונאת אותו, הוא בן זונה. אני שונאת אותו, הוא בן זונה. למה את מדברת עליו ככה? כי זה משהו מוזר, ואי אפשר להבין אותו אף פעם, והוא מניפולטיבי, והוא... גם הוא משחק אותה במוטיקן, והוא בעצם בכלל לא. תיפרדי ממנו, שני שהוא ירצח את המשפחה או משהו. קשה להתמודד איתו כאן. אז תנסי! לא רוצה! תמצאי מישהו נורמלי! אולי תהיי פחות מעצבנת? טוב. יש לך מזל שאני אוהב אותך, אבל אני עדיין חושבת שהוא קצת... מה קורה שם? שנייה, אמרת ש... אני חושבת שהוא קצת מוזר. בסדר. הלו. כן? מה? יו! כן, כן, אני איתך. מה קרה? עניינך? כל ענייני. איזה חצוף? לא, לא, סתם. איפה מיקה? היא מתה. נו, איפה היא? רצחתי אותה. מה? את רוצה גם? מטורף! איפה היא? מה יש לך לדבר איתה? היא ממילא מתה. משוגע! אם את רוצה... להציל את עצמך. ככה אומרים שרתי אמא? אם את רוצה להציל את עצמך, אני רוצה שתעשי דבר אחד. מה? ההורים שלך באים עוד מעט. משהו כזה? בסדר. אז בזמן שאני לוקח את הגופה שלה, אני רוצה שתרחיקי אותם באזור השירותים כשהם באים. איך אני אעשה את זה? את רוצה שאני אעשה את זה? הבנתי אותך. עכשיו בואי תעזרי לקחת אותה.